הכי חשוב. אז אנחנו במפגש מספר 49 בקהילת אונוטוק, 49 מנחם, וזה לא משנה, הכמות, העיקר האיכות. והיום בפעם הראשונה אנחנו משדרים בלייב לקבוצת הפייסבוק שלנו, כי מגיע לנו להשתדרג, במיוחד שאנחנו נדבר על דברים מתקדמים טכנולוגית. אנחנו פה עם מנחם לנדו, שפגשתי אותו לפני כמה? חודשיים, שלושה, בכנס אסטרטגיה, בקריה האקדמית אונו, ופשוט קסמתי מהסיפורים שלהם, ונרשמתי להתמחות, וישר ניגשתי למנחם, אמרתי, בוא, אתה חייב לספר על מה שאתה עושה, אנחנו נקליט את זה ונעביר לדורות הבאים. אז עכשיו הוא פה, איתנו, בבקשה, מנחם, במה שלך. תודה רבה, אז דבר ראשון, אני רוצה להודות לטניה על ההזדמנות. אני רואה בזה משהו מאוד מאוד חשוב, כל החיבורים האלה, כל האקוסיסטם הזה, דיברנו על זה גם לפני כן בשיחה המקדימה, החיבור בין אקדמיה לחינוך, לעסקים, לטכנולוגיה, זה משהו שאני מאוד מאמין בו, שיכול לקדם אותנו ואת כל האנושות קדימה, וזה לא סתם מילים. וסביב הרעיון הזה גם פיתחנו מודל. אז קודם כל אני אספר קצת על עצמי, אני מגיע מארגון שנקרא כוורת, אבל לפני הכוורת, אני בן 45, נשוי ואבא לשלושה ילדים, גר בפתח תקווה, התחלתי את הקריירה שלי בתור תותחן, אחרי זה למדתי הנדסה בטכניון, חזרתי בסוף הלימודים לטכניון, חזרתי לצבא, עסקתי בפרויקטים ביטחוניים 23 פלוס שנה, ביוני האחרון גזרתי חוגר, ובוא נגיד ככה, אם דוקטור בועז שליט מדבר על ארגונים שצריכים לזוז כיסא כדי לשרוד, אז כמו שאמרו לי אחרי הכנס אסטרטגיה, אני לא זזתי מהכיסא, אני עפתי מהשורה, ופשטתי את המדים, ומהר מאוד עליתי על חליפת ביזנס, והיום אני מנהל קרן הון סיכון, גוף השקעות שעוסק בהשקעות בסטארט-אפים, בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, של early stage, בכספים של פרסיד, שבגדול זה אומר שתי חבר'ה עם רעיון, שרוצים להיות סטארט-אפיסטים, ואחרי שהם רוששו את סבתא שלהם והביאו כסף מהבית, הם שואלים את עצמם איך הם ממשיכים, ואז הם פוגשים אותנו, ואנחנו עוזרים להם ללמוד ללכת, ובעזרת השם גם להפוך להיות יוניקורנים. אנחנו מתמחים בוורטיקל של עולם האוטונומיה, שזה אומר כל מה שקשור ל-AI, AR, VR, Deep Learning, Machine Learning, עיבוד מידע, אנליטיקות וידאו, היתוך מידע, שליטה, בקרה, אנרגיה, קיצר עולם שלם שמקיף אותנו גם ביום יום העכשווי שלנו וגם הוא תשתית לעתיד, לעתיד שכולנו מדברים עליו, בטח עכשיו עם כל החידושים של מרק צוקרברג והמטאברס, אנחנו מבינים שכולם הולכים לשם וזה בעצם הוורטיקל שאנחנו מתמחים בו. אני קצת אספר על זה, אבל הסיבה שבאתי אליה היום זה לא לספר על הקרן השקעות, אלא לספר על הסטארט-אפים. אז אנחנו רואים הרבה בטלוויזיה, סדרת כתבות לא מזמן על הסטארט-אפים ועל היוניקורנים, ועל בכלל עכשיו יש בז רציני עם ארץ נהדרת, עם אדיר, והסיפור של הוויבוס וההייטקס, אז זה באמת נראה ככה, ואני רוצה להגיד לכם, אני בתור מישהו שפשט מדהים, אז יש מקומות שהם באמת כאלה, זה לא רק במוחות הקודחים של מי שכותב את המערכונים לארץ נהדרת, אני לא יודע אם זה בכזאת קיצוניות ונותנים לך לבחור טסלות, אבל בכל אופן זה גורם לך להבין ולרצות שאתה רוצה להגיע לשם, וזה באמת מפתה. אבל אם מסתכלים קצת על מספרים, הבאתי לכם פה קצת דיאגרמות מדוח של הרשות לחדשנות שהתפרסם לפני שנה, שמדבר על תמונת מצב של הסטארט-אפים, אז בצד ימין אתם יכולים לראות שבאמת המון המון כסף מגיע לסטארט-אפים, אבל אם מסתכלים בפרטים, אז רואים, אתם רואים למטה את הכחול הזה, זה מדבר על סטארט-אפים בתחילת הדרך, בשלב של סיד, שרק מתחילים את החיים שלהם, ורואים שלאורך השנים הנתח של ההשקעה בכספי סיד בסטארט-אפים הוא לא משתנה, זה אומר שהוא נשחק, כלומר הרבה כסף מגיע לסטארט-אפים, אבל רק לסטארט-אפים בוגרים, בסבבי גיוס מתקדמים יותר. ומצד שני, מסתכלים בדיאגרמה בצד שמאל, אז רואים שבגרף הזה שהולך ויורד כמו פעמון, אז רואים שב-2014 היה לנו סי של סטארט-אפים חדשים שנפתחו בישראל, 1400 סטארט-אפים,
ובשנת 2020 רק 520, שליש, וזה במגמת דעיכה ברורה. וזה אומר, ביחד עם הגרף הקודם, שאנחנו בבעיה, כי פחות ופחות משקיעים באופן אבסולוטי בסטארט-אפים, ופחות ופחות סטארט-אפים נפתחים, וזה אומר שאם נסתכל על הגרף בעוד 10 שנים, או בעוד 5 שנים, כבר לא נראה השקעות כאלה גדולות, זה מיליארדי דולרים שזורמים מבחוץ לתוך מדינת ישראל, כל האקזיטים האלה שאנחנו שומעים עליהם, וכל היוניקורנים האלה שאנחנו שומעים עליהם, ואת זה אנחנו צריכים לשנות, וזה חלק מהשליחות שאני רואה בעבודה שלי היום, וזה חלק מהאקוסיסטם הזה שאני רוצה להסביר את הבעיה, וגם להביא כלים איך לפתור אותה. עכשיו נצלול, אני סיפרתי לכם מקודם שאנחנו מתעסקים בעולם הזה של האוטונומיה, אז פה הבאתי גרף שמסביר שגם בתחום הזה של אוטונומיה, במקרה הזה זה רחפנים או דרונס, כלים אוויריים לא מאוישים או מאוישים מרחוק, גם פה התמונת מצב היא די דומה. רואים ש-14%, שזה פחות מהממוצע, התפתחות בחברות סטארט-אפ, ויש פה פילוח גם לחברות שעוסקות רק בחומרה, כלומר רק בונות את הכלים האלה, חברות שעושות תוכנה וגם חברות שנותנות סרוויס. כולנו מדברים על זה שיום אחד אנחנו נזמין פיצה בוולט והיא תגיע דרך עם רחפן בחלון ורק נוציא את היד ונתפוס את הפיצה. אז גם בעולם הזה של הסרוויס, שאני אפילו לא קונה את המוצרים, גם שם ההשקעה בחברות סטארט-אפ, ופה חברות סטארט-אפ בשלב לין סטארט-אפ של, לא יודע, 2 אנשים, מפתח מדבר פה על בין 2 ל-10 אנשים, פחות ופחות השקעות. אז כלומר, הבעיה הזאת היא בעיה בישראל, אבל היא בעיה עולמית, ובעולם הזה של הדרונס והאוטונומיה, רואים שהיא באה לידי ביטוי יותר. ורק שתבינו, זה לא שאין שוק לרחפנים. שמתי לכם פה כמה שקפים, ולא ניכנס לזה, אבל מדברים על שווקים של 40 מיליארד דולר פלוס. אם נצליח לגרד מזה קמצוץ, אז כולנו נהיה מסודרים. זה אומר שיש פוטנציאל עצום, ויש ציפייה ענקית לטכנולוגיות וחברות שיפרצו את הסיפור הזה, וכולנו מסתכלים החוץ על השמיים ורואים שהשמיים ריקים, והפקקים הם על הקרקע, וכולנו בונים על המוניות האוויריות שנגיע איתם הביתה, ועל 1001 רעיונות שכבר ראינו בסרטים לפני 20 שנה, ובדרך כלל מה שרואים בסרטים בסוף קורה, אז גם פה זה יקרה, זה רק שאלה של זמן, ואנחנו מאמינים שעל ידי השקעה בטכנולוגיות האלה, אנחנו נביא את הבשורה הזאת, וכל הרעיון זה לעודד יזמים וסטארט-אפיסטים להיכנס לתחום הזה להעיז, כי הפוטנציאל הוא מאוד מאוד גדול, ואפשר להרוויח הרבה כסף כאן. מנחם, אפשר שאלה? בטח. זה לא רק עניין טכנולוגיה, יש גם המון רגולציה ודברים מסביב שצריכים לענות עליהם. שאלה מצוינת, ויש גם... יש לנו רקטות כרגע באוויר. זה נכון, תראי, בסוף זה הכל שאלה של סיכון שמוכנים לקחת. היום מעלינו גם איזו הספיק עכשיו, טסים מטוסים ששוקלים טונות, ובכל זאת הם טסים, ואנחנו יושבים בשקט, ואנחנו רגועים, כי רמת האמינות שהטכנולוגיה הזאת הגיעה, והתעשייה שעוסקת בזה היא כל כך גבוהה, שהסיכון הוא נסבל. כלומר, אנחנו שומעים על אסונות, אבל הסטטיסטיקה אומרת שזה משהו שהוא נסבל, וזה אומר שהרגולטורים מוכנים לאפשר את זה, זה אומר שחברות הביטוח מוכנות לבטח את זה, וזה אומר שאת ואני מוכנים לקנות היום כרטיס ב5 יורו, ולטוס לוורשה, ולהאמין שב5 יורו הצליחו להחזיק את כל המטוס הזה כמו שצריך, ולא חיפפו כשבדקו לו דלק. בסדר? אז זה עובד. אז אם זה עובד איתנו ועם החיים שלנו, אז כנראה זה יעבוד גם פה, וזה נכון, הקצב הוא מאוד מאוד איטי, כי הרחפנים עדיין לא פרצו את התקרה הזאת, ועדיין נחשבים הובי. אבל אם תסתכלו בריבוע התחתון השמאלי הכחול, אז מדברים על זה שבשנת 2035, בשעה אחת בפריז, אוקיי, רק בפריז, יהיו 2,500 מוניות מעופפות. כלומר, השמיים יהיו מפוצצים במוניות כאלה שהן סוג של רחפנים. מדברים על זה שמשלוחים בשעה אחת יהיו 16,000 משלוחים. את הנתונים האלה לא אני המצאתי, לקחתי מבלומברג, לא זוכר כבר מאיזה מקור של אנליסטים. כלומר, בעתיד הרגולציה תאפשר את הדברים האלה, וזה באמת משהו שהוא גדל ביחד. כלומר, הטכנולוגיה גורמת לרגולטורים להשתנות,
והמציאות מזיזה את זה. אנחנו רוצים שזה יזוז יותר מהר. כאילו, אנחנו מאמינים שאם אנחנו נתייחס לזה בצורה מקצועית ורצינית, נראה שיש ערך והמערכות הן מספיק אמינות ובטוחות, אז גם הרגולטורים יאפשרו את השינויים האלה. אבל זה תהליך שלוקח זמן, ובכל העולם מדברים על זה. זה לא רק משהו שמאפשן את ארץ ישראל, בכל העולם הסיפור הזה של הרחפנים כגיים צ'יינג'ר או כלים אוטונומיים, אני מניח שכולם יודעים שהטסלה ורוב הרכבים החדשים יודעים לנהוג לבד, יודעים לקבל את ההחלטות לבד, אבל לא מאפשרים להם הכל, א', כי זה לא מושלם, ב', כי את מי אתה תבטח עכשיו? אם עכשיו מכונית אוטונומית כזאת גורמת לתאונת דרכים, אז מי אשם? מי שישב מאחורה בבקסיט ואמר לו רק תיסע הביתה, או אולי החנון שכתב את השורת קוד? את מי טובים? וזה סיפור שנצטרך לפתור. יש מקומות בעולם שמאפשרים את הנסיעות האוטונומיות האלה, ולאט לאט אני מאמין שזה יגדל, וזה חלק מהבעיה. כלומר, זה לא רק מייחד את העולם של הכלים המעופפים, זה משהו שהוא נמצא בכל מקום שמקבלים החלטות, ונותנים למכונה לקבל את ההחלטות. היום בעולם יש בז מאוד רציני, ואני מגיע מהעולם הזה של השוק הביטחוני, עד כמה אתה יכול לאפשר לרובוטים האלה להיות רובוטים רצחניים שמקבלים החלטות לבד, עם כל הסיכונים וכל הבעיות שיש עם הדבר הזה, אז זה משהו שמקיף אותנו, אבל כולנו רוצים שהמכונות האלה יעזרו לנו וישפרו לנו את החיים. כלומר, היום שאני נכנס למעלית, אני לא קובע מה קורה, אני לוחץ על כפתור ומשהו קורה. היום כשאני מסובב את ההגה של המכונית, אז המכונית פונה ימינה או שמאלה, אבל אני לא סובבתי את הגלגלים. איזה מחשב סובב את הגלגלים. אז זה קורה. אז בסוף יש פה גם הרבה צביעות, אבל זה תהליכים שאי אפשר למנוע אותם, כי הטכנולוגיה מאפשרת אותם, ואנשים עושים את זה. אתה באמת מאמין שיהיה, כמו שפעם צחקו על ביל גייטס, שהוא אמר שיהיה מחשב בכל בית, אז אתה מאמין שבאמת יהיה דרון בכל בית, ואפילו לכל בן משפחה? אני לא בטוח שצריך דרון בכל בית, כי היום אנחנו כל היום הולכת למודל של סרוויס, כאילו אנשים רוצים ליהנות מהשירות. אובר כדוגמה לחברת מוניות ענקית, בלי מוניות. לא יודע מה, וולט, שלפי דעתי זה כאילו המסעדה הכי גדולה בעולם, ואין להם בכלל מסעדות. אז גם בדרונס אני מאוד מאמין שאנחנו הולכים לעולם של דרונס איזה סרוויס, כלומר, אני רוצה עכשיו, לא יודע מה, לטייל בבנקוק, ואני לא יכול לנסוע לבנקוק כי אין כרטיס טיסה, יש קורונה, לא יודע מה, אני אכנס לתוך המטאברס, ומישהו יפעיל בשבילי רחפן, יכול להיות מישהו שזה הרחפן שלו, וזה יכול להיות חברה שמתמחה בזה, ואני אטייל בבנקוק, בגובה העיניים, או בשמיים, או לא משנה איפה, הרגולציה כבר תסדר את זה, ואני אהנה מהשירות הזה, כלומר, אני לא מדבר רק על הרחפנים, כל העולם הרובוטי הזה יאפשר לנו לעשות דברים שהיום אנחנו לא מצליחים להבין איך עושים, אבל לאט לאט זה קורה. ויכול להיות שיהיה רחפן בכל בית, בכל גג, הכל יכול להיות, אני לא יודע, אם נצטרך את זה, זה יקרה. אם לא נצטרך, זה לא יקרה. אני מניח שכמה פעם לא היה קרקרה ולא היה מכונית לכל בן אדם. היום כבר מגיעים למצב שבכל בית יש לא שתי מכוניות, יש שלוש מכוניות, ומצד שני יש מקומות בעולם שלא רוצים את המכוניות, כי המכוניות זה נטל, אז משתמשים בתחבורה שיתופית, חכמה, whatever. אז כן, העולם משתנה. עכשיו בוא נדבר על הסטארט-אפיסטים, כי אמרנו, אנחנו רוצים לתת לסטארט-אפיסטים קצת, או לסטארט-אפיסטים לעתיד, קצת מיץ אומץ להעיז. אז היום סטארט-אפיסט או יזם, שזה יכול להיות חבר'ה שעובדים כבר בתור מהנדסים בתעשייה, והם טלנטים ויש להם רעיון טוב או טכנולוגיה טובה והם רוצים להתקדם ולהפסיק להיות שכירים ומה שנקרא לעשות את המכה. יכול להיות חבר'ה שמשרתים באיזה יחידה טכנולוגית או לא טכנולוגית, אבל באים עם פשן ורצון ורעיון טוב ורוצים להיות יזמים ולקדם איזה סטארט-אפ שהם חושבים עליו. זה יכול להיות גם אנשים שהם סטודנטים כרגע והם תוך כדי הלימודים, מה שקרה דרך אגב לביל גייטס ואחרים, ומרק צוקרברג, שלא בדיוק השלימו את הלימודים, אבל התחילו את הלימודים פחות, והיה להם איזושהי גישה, ופתאום הביאו משהו ששינה את האנושות. אז איך אתה מתחיל? אוטו סטארט-אפ, ופה שמתי רק בתוך הביצה הקטנה שלנו בישראל, כל מיני סמלים ומוסדות שהם יכולים להיות במגע עם החברות סטארט-אפ, ויכולים לגרום לחברות סטארט-אפ להיות או לא להיות,
ויש איזשהו מערכת יחסים בין כל הגופים האלה, בינם לבין עצמם, וגם בינם ובין היזמים לעתיד, או יזמים בהווה, וזה מאוד מאוד מסובך. יש הרבה דוגמאות לדבר הזה, גם בארגונים גדולים, ובשבילי ארגון גדול, אלביט זה גם ארגון גדול, וגם בוש העולמי זה ארגון גדול, כל אחד בגודל שלו, אבל כל אחד מהחברה האלה שמאוד מאוד רוצה לקחת טכנולוגיה שהיא דיסטרפטיבית ולהכניס אותה אליו ולהיות חדשני ולחדש ולקדם ולפתח מערכות ולמכור יותר, ולמרות שכל החברה האלה מקימים מרכזי חדשנות וחממות וכולם מעורבים, עדיין הדו שיח בין הקטנים, החברה האלה שעוד לא קיימים או סטארטאפיסטים בתחילת דרכם, זה חיבורים שהם לא טריוויאליים ולא יודעים לדבר את השפה. סתם אתן בדוגמה, משרדים שלנו שהיו במיטאון עד לפני כמה חודשים, דלת לידינו היה בוש, מרכז החדשנות של בוש במזרח התיכון או בישראל, ודיברתי עם הבן אדם שם על רעיונות וסטארט-אפים שאני יכול בתור קרן השקעות להציע לו, אז הוא אומר לי, טוב, החברה האלה, בכמה הם מוכרים? אמרתי לו, מה מוכרים? יש להם מצגת, הם עוד לא יודעים איך המוצר שלהם נראה, יש להם טכנולוגיה ורעיון טוב. אז הוא אמר לי, אוקיי, שיתחילו למכור ב-10 מיליון דולר או שקל, אז שיתחילו לדבר איתנו. כלומר, יש כאן איזשהו גאפ שצריך למלא אותו, וזו רק דוגמה אחת ממיני רבות. וסטארט-אפיסט שהוא מתחיל, הוא שואל את עצמו למי ללכת ואיך ללכת, ויש כל מיני כיוונים, חממות, ורשות לחדשנות, ואנג'לים, ומרכזי חדשנות ואקסלרטורים, אפילו באונר יש אקסלרטור, לא, היה, לא יודע אם יש היום, והעסק הוא די מורכב. מה שאנחנו בכוורת רוצים לעשות, אנחנו חילקנו את העולם, אנחנו קוראים לסטארט-אפים האלה, או ליזמים האלה בתחילת הדרך, דבורים חרוצות, דבורים שאוהבות לעבוד, שזה מה שמאפיין אותם, הם כל הזמן פועלים, כי הם רוצים להצליח וקשה להם, ויש פה שמות סתם של סטארט-אפים שאנחנו בסוג של דו-שיח איתם, אבל יש עוד הרבה, זה רק שמתי פה כמה שמות כדי שיהיה לזה משמעות, ויש את הגדולים שדיברנו עליהם מקודם, שזה התעשיות, שזה הקונצרנים הענקיים בארץ ובעולם, וכולם הם מאוד מאוד משמעותיים ומאוד מאוד, מאוד רציניים, בלי השמות האלה לא היה לנו כלום ממה שאנחנו עושים היום, והחיבור הוא חיבור שחייב להיות, אז פה זה ציר אחד, ורטיקל אחד שאנחנו יודעים לתת עזרה, כי אנחנו מלמדים את החבר'ה האלה איך לעשות פיץ' ואיך לדבר, ואיך לבנות תוכנית עסקית, ולעשות מחקר שוק, ועל איזה כיוונים ללכת, ומה יותר, יותר טוב, מה ניסיון שלנו, ותכף נדבר על מי זה הצוות, אבל בגדול אנחנו מביאים פה סוג של חיבור, ויש עוד חיבור, שהוא חיבור שהוא בדרך כלל לא טבעי, וזה חיבור בין גופים ממשלתיים, לצורך העניין פה זה מערכת הביטחון, בעיקר בגלל שאני מגיע ממנה, אבל חיבור בין גופי השקעה, וזה מה שמייצג השור של הוול סטריט, הכסף, ה-VCs, הקרנות הגדולות, ובין גופים מוסדיים שלא עוסקים בכסף, שבהגדרה אסור להם להשקיע כדי להרוויח, אלא הם מזמינים שירותים ומשלמים. יש כאן, עוד פעם, דיברת מקודם על רגולציה, גם פה יש רגולציה. כשאני הייתי במדים, לא יכולתי לבוא ולהיפגש עם משקיע בחברות סטארט-אפ, ואני במפת הוצאתי הזמנות לחברות סטארט-אפ, היום אני קורא לזה השקעה, אבל אז זה היה להוציא הזמנות כנגד הספקה של פרויקט או מוצר או, לא, או הדגמה, לא משנה מה, ולא יכולתי לשבת עכשיו עם המשקיע ועם הסטארט-אפ ולהגיד למשקיע, תקשיב, זה כיוון שהוא סופר חשוב למדינת ישראל, שים פה איזה 20 מיליון דולר ובוא נתקדם, גם אתה תרוויח וגם אנחנו נהנה מסטארט-אפ עם טכנולוגיה מבטיחה. זה, חימוק הזה הוא לא יכול להיות, זה לא קשור אם אתה לובש מדהים, ברגע שאתה סיביל סרוונט, אתה לא יכול להתעסק עם כסף. ופה אנחנו גם מביאים איזשהו ערך, כי אנחנו באים ומחזקים וקטורים, שאנחנו יודעים שהם דואליים, שהם מעניינים גם את המערכת הממשלתית, המערכת הביטחונית במקרה הזה, וגם את השוק האזרחי שמחפש לעשות ביזנס ולהרוויח כסף, ולהביא טכנולוגיה. וכאן ברגע שאתה מוצא טכנולוגיה שהיא דואלית, אנחנו יודעים כן לחבר ולהבין מה כדאי ומה נכון, וגם יכול להתאים לכל השותפים בחזון שהם רוצים לממש. ומי ששייך למערכת הביטחון רוצה להביא ביטחון, ומי ששייך למגזר העסקי רוצה לעשות עסקים. אז בדברים האלה אנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להביא את השינוי,
ובנינו מודל משולש, כמו כל דבר בצבא. אני רק רוצה להגיד, לא בחרת דרך פשוטה. אתה כאילו שמת את עצמך בהכי לא מבוקש מכל הבחינות, כאילו גם הלכת על השלב הכי בעייתי לסטארט-אפים. גם אתה מחבר לגופים ממשלתיים שאומרים, אל תתקרבו אליהם. אני למשל עכשיו באקסלרטור באוניברסיטת תל אביב, אומרים לנו, אם אתם יכולים להימנע מהשיתופי פעולה עם הגורמים האלה הכבדים, אל תתעסקו איתם. ומצד שני אתה מביא המשקיעים שלא כל כך רוצים להשקיע, אז תשמע, זה לא פשוט. אני אגיד לך, בגלל שעשיתי את זה בשלוש השנים האחרונות שלי, לפני שהשתחררתי, זה מה שעשיתי במשרד הביטחון, היו לי המון שיחות עם המון סטארטאפיסטים, שבדיוק את העצות, אני קורא לזה עצות החיתופל הם קיבלו, וזה פשוט לא נכון. מערכת הביטחון היום, אני לא יודע מה אנשים יושב להם בראש, אבל מערכת הביטחון היום יושבים אנשים שרוצים להביא את הדברים הכי טובים והכי מתקדמים של הסטארט-אפ ניישן, גם לעולם הביטחוני, וגם בשביל לעזור לכלכלה של מדינת ישראל. ויש היום רגולציה, עוד פעם דיברנו על רגולציה, יש אגף פיקוח ייצוא, וזה לא משנה אם אתה עכשיו עשית, סתם נלך לרחפנים כי זה נחמד, לא משנה עכשיו אם אתה עשית רחפן שמחבש שריפות. ואתה אומר, מה זה קשור? תעזוב אותי, זה מחבש שריפות, מה הקשר למערכת הביטחון? גם אם מערכת הביטחון לא השקיע בך שקל ולא עשתה ממך שום פרויקט, עדיין אתה מפוקח על ידי מערכת הביטחון, כי אתה תכנן את הרחפן שמחבש שריפות, אבל מישהו אחר יכול לעשות את הרחפן שמרסס איזה חומר אחר, אני לא יודע מה, שעושה שריפות, בסדר? כלומר, יש שימושים דואליים היום כמעט לכל דבר. זה כמו לשאול שאלה על סכין, סכין זה טוב או רע, לא יודע. אם עושים איתו נזק למישהו, אז הוא רע, אבל אם מקלפים איתו את הפרוח, תלוי מי מחזיק אותו ואיך הוא משתמש. מעולה, בדיוק, אז זה בדיוק הסיפור כאן. החיבור למערכת הביטחון, אם לוקחים אותו לכיוונים שהם מועילים לסטארט-אפ, מקדמים את הסטארט-אפ, פותחים לו אפשרויות, פותחים לו שווקים, מאשרים את ההשערה שלו, עוזרים לו להגיע ללקוחות אמיתיים שמשתמשים, בסוף, עוד פעם, הרחפן, ההוא שמוביל פיצה, בשדה הקרב יכול להוביל, לא יודע מה, מנות דם למי שצריך. אז בסוף, אוקיי, פעם אחת זה בשביל חייל, פעם אחת זה בשביל אזרח, אבל הטכנולוגיה היא אותה טכנולוגיה, הקשיים הם דומים, למרות שבשדה הקרב יש קשיים יותר גדולים, אבל עדיין יש הרבה מאוד מאוד משותף, וזה לא צריך להפחיד. ונכון, יש כאלה שאומרים, אני רוצה אחרי זה למכור לא יודע איפה, מדינה אוהבת ישראל, בעולם לא יודע איפה, ואסור שידעו שזה קשור לצבא. אז גם עם זה אפשר להתמודד, לא כל יישום, הוא יישום שמעניין גם את מערכת הביטחון. אפשר למצוא את הדרך. יש לי כמה וכמה דוגמאות, ואני גם אתייחס אליהם בהמשך, לסטארט-אפים שבכלל באזרחות עושים דברים שונים לחלוטין ממה שהם עושים בצבא, ויודעים לחיות בקו-אקזיסטנס. אבל זה אתגר, כן, ואנחנו אוהבים אתגרים, באתגרים אנחנו צומחים. אז זהו, שמנו פה קצת את האנשים שאיתנו בקבוצה, רוני נומה שהיה אלוף פיקוד, שהעניין שלו הוא הרבה, אנחנו שומעים עליו בקורונה, אבל ספציפית יש לו חברה שעוסקת בערים חכמות, בטכנולוגיה לערים חכמות, ניהול משברים ודברים כאלה. יש את בריין ניסל שהוא משקיע נדלן במקור, אבל ב7-8 שנים האחרונות הוא מנהל, הוא נשיא של קרן השקעות שעוסקת בסייבר ועוסקת באגריטק. לא יודע אם שמעת על הפטריות קנאים ברמת הגולן שמגדלים, שמעת על זה? פטריות טובות? פטריות קמאין, אלה שקבורות באדמה ועולות לא יודע כמה אלפי דולרים לקילו. אלה, לא שמעתי. אז יש ברמת הגולן מקום שמגדלים את זה, וזה אחד המיזמים בתחום האגריטק שבריין השקיע בו. אנחנו ביחד הקמנו את המודל הזה, שאתם רואים פה, והוא מתבסס על שלושה קודקודים. אז זה הקודקוד הראשון, חברת שנקראת טיידן, והיא עושה פרויקטים עבור מערכת הביטחון, הדגמות של כל מיני יכולות מבוססות על כלים לא מאוישים, הלקוחות בצהל או מערכת הביטחון אומרים מה הם רוצים, יחסית מהר מעמידים כזה כמו סוג של דמו דיי, ובזה זה נגמר. כלומר, אם אחרי זה רוצים לקחת את זה הלאה לפרויקט משמעותי, או לקחת ולבנות מזה סיסטם שמשתלב בתוך מערכות של הצבא, אז מערכת הביטחון לוקחת את זה למי שהיא רוצה בתעשיות הגדולות, אבל המומחיות שלהם שהם עובדים מאוד מאוד מהר, ובודקים את הטכנולוגיה, ומביאים איזשהו POC יחסית מהר. זה צד אחד של המשולש, זו חברה שקיימת כבר משהו כמו שנתיים וחצי, נקראת טייטן.
הצד השני, והוא לא פחות חשוב, זה האקוסיסטם. החיבורים הטבעיים שיש לשותפים במודל הזה, גם עם יצרנים של טכנולוגיות שקשורים לעולם הזה של האוטונומיה, גם גופי השקעות, VCs, גם יצרנים בעולם, לא רק מדינת ישראל, שעוסקים בתחום הזה, וזה בעצם חלק מאוד מאוד חשוב, לחבר את הסטארט-אפים בשלבים מאוד מאוד ראשונים, לראות את העתיד, לראות איפה הם יהיו בעוד חצי שנה, איפה הם יהיו בעוד שנה, איפה הם יהיו בעוד 5 שנים, וזה עושים על ידי חיבור לאקוסיסטם, גם של יצרנים שמשתמשים בטכנולוגיה, וגם של גופי השקעה שמתמחים בשלבים יותר מאוחרים של סטארט-אפ, בסבבי גיוס מתקדמים. והצד הקודקוד הראשי זה מה שבעצם, מה שאני מוביל שנקרא הכוורת, שזה בעצם גוף ההשקעות. ופה, כמו שאמרתי לך, יש כאן 4 דוגמאות לחברות סטארט-אפ, שכשאני התחלתי את התהליך איתם במערכת הביטחון לפני כמה שנים, הם היו בגדול סוג של שקף, פלוס מינוס, מיותר מפחות. ובסוף, אני לא אגיד מי, אבל היו פה גם חברות שלא רצו בכלל שום אינגייג'מנט עם מערכת הביטחון, והסברנו להם איך אפשר כן לעבוד ביחד, איך זה כן תורם לסטארט-אפ. מערכת הביטחון, יש בה early adapters, חבר'ה שרוצים להשתמש ומוכנים, והשינוי הזה הוא קורה גם בתוך הצבא, מוכנים לקחת מוצרים שעדיין לא ישלימו פיתוח לפי כל התקנים וכל הרגולציה שגם בצבא יש, ולבדוק אותם בניסוי ולהשתמש בהם בפעילות מבצעית, וזה קרה לנו הרבה בעזה עם הבלונים, בכל מיני מקומות, ופה יש כמה דוגמאות לחברות סטארט-אפ, מי שרוצה כזה יכול למצוא אותם ברשת, שכבר גם קיבלו הזמנות משמעותיות מאוד ממערכת הביטחון, של מיליוני שקלים פלוס, וגם נמצאות בסוג של סבבים של גיוס, בראונדים מתקדמים כדי לפרוץ ולהגיע לשווקים גדולים, לא רק בתוך ישראל, וכספים שמגיעים בתור, בהשקעות מבחוץ בכלל. אז אפשר לעשות את הדברים האלה. בטח גם לא בצבא, רק גם במשטרה. כן, לא מזמן נכון. הייתי במכללה לאומית למשטרה, בבית שמש שם איפשהו. וואו. כמה הם מתקדמים, אני אפילו לא ידעתי על איזה פרויקטים הם עובדים בפנים. כן, אני מכיר חלקית מה שעושים שם, אבל נכון, זה מאוד, הטכנולוגיה היום היא מאוד מאוד מתקדמת, והיא גם מאוד, היא מאוד אפורדבילית. גם עוד פעם, מדברים על רחפנים, העלויות הן לא כאלה גבוהות, זה לא כמו להחזיק מטוס או טייסת, ואתה יכול לקבל תוצרים לצרכים של משטרה, בחלק מהתרחישים, הם מאוד מאוד רלוונטיים. ולכן, השינוי הזה קורה. אבל early adapters ואנשים שיקחו את הטכנולוגיה הזאת קדימה, להתמודדו עם הרגולציה, זה בניסיון שלי יותר במערכות צבאיות, פחות במערכות של משטרה ומחבי אש, למרות שהם גם כן מתקדמים מאוד, כי בסוף הם כפופים לחוקים האזרחיים. הצבא יש לו את הנהלים שלו ואת הסטנדרטים שלו, והוא יודע לעשות זה שתחס, זה מתקן ניסוי, זה, הוא יודע איך להתמודד עם זה. כשאתה באזרחות והמשטרה וכל שאר הגופים כפופים לחוקים של רטה, וזה סטנדרטים שהם דומים, מחשונים, יש סיכונים שמוכנים לקחת פה וסיכונים שמוכנים לקחת פה, אבל בגדול, בגלל שהטכנולוגיה מאפשרת כל מיני אפליקציה וכל מיני דברים, אז עושים בזה שימוש, וכולם מפחדים מהרחפן הזה שחלק לנו דוחות, על מהירות, כן, זה שמה. גם בדבר הזה יש הרבה אספקטים של רגולציה. זהו, הרגולציה הזאת היא מקומית, או שמדובר גם על בינלאומית? איך זה עובד בתחום הביטחוני? טוב, כרגיל, כמו כל דבר בעולם המערבי, מי שנותן את הטון זה האמריקאים, ויש את ה-FAA, רשות תעופה אזרחית האמריקאית, והם עושים עבודה כל הזמן, איך לאפשר למפעילי רחפנים ולהגדיר את הקטגוריות, משקלים, לא לסכן עכשיו, לא אזרחים שהולכים ברחוב, וגם לא לסכן כלי טייס מנמיכים, ויש המון עבודה שעושים, זה עולם תוכן שלם שנקרא UTM, Unmanned Traffic Management, יש את מיזם נעמה שחייבים להזכיר פה, של הרשות לחדשנות ושל נתיבי איילון, שמנסה לפצח ולהציע מודלים, שדרך אגב בכל העולם באים ללמוד עליהם, איך חיים בצוותא ומתמודדים עם הסיכונים האלה שיש, וזה שמעל הראש שלנו תשים רחפנים
שיכולים גם לסכן אותנו, איך פותרים את הבעיה הזאת, וכל העולם מחפש את הפתרונות לדברים האלה, וזה דברים שאנחנו מקווים שבזכות הקדמה והטכנולוגיה, והישענות על מערכות שתומכות קבלת החלטות, שמבוססות על בגדול על רובוטים ועל מחשבים, נוכל לאפשר לרגולציה להתקדם קדימה ולאפשר את הקדמה שהטכנולוגיה מאפשרת היום. לא נעים לי להגיד, אבל כן. מצב מלחמה מקדם את זה יותר מאשר... נכון? כן, תשמעי, לא יודע. מלחמות יש גם בהם אספקט טוב, את יודעת. בסוף זה מאיץ הכנסה של טכנולוגיות, ופתאום אתה פותר בעיות בזמן חירום, ואחרי זה מאמצים את זה לשגרה. יש כל מיני דוגמאות. גם הקורונה, לא צריך ללכת למלחמות, גם הקורונה, אני חושב שמאוד קידמה אותנו, בטח גם אותך עם כל הזום וכל הדברים שאת עושה, אז אם לא היה קורונה, גם כנראה דברים כאלה לא היינו עושים וחושבים עליהם, והיום כבר מבינים שלא חייבים להיפגש פיזית כדי לעשות דברים טובים, כמו הדבר הזה שאת עושה, והדברים שקרו למערכת החינוך ומבצע החיסונים, הרבה דברים טובים קרו בזכות הקורונה, לא רק דברים רעים, וזה גם חלק מהעניין, אין טוב בלי רע ואין רע בלי טוב. בקיצור, זה ממש שקף שתיים אחרונים, אנחנו דיברנו על זה שהסטארט-אפים כמו דבורים, נכנסים לסוג של משפך, משפך של Open Innovation דרך אגב, שזה משהו שלמדתי. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, זה אותו משפך שגיל הראה לנו. נכון, לקחתי את המשפך מגיל, סתם, זה מושג שהוא מאוד מאוד חשוב, ה-Open Innovation. אנחנו מאמינים באמת בשיתופי פעולה, כלומר גם אם הגיע אליי דבורה, סטארט-אפ שאני לא מתאים לו, א', כי תחום העניין שלו הם לא תחום העניין שלי, ב', יכול להיות שהוא אומר לי, תקשיב, ההשקעה הראשונית שלך היא לא מספיק טובה, אני מאמין בעצמי, אני רוצה סכום יותר משמעותי מהסכום שאנחנו מוכנים לשלם בתחילת הדרך על משהו שהוא ברמה של רעיון. וגם הפוך, ממקומות אחרים, מהאקדמיה או לא משנה מאיפה, אנחנו מקבלים דברים, אז אנחנו עוזרים, זה חלק מהאקוסיסטם. לא פעם ולא פעמיים סטארט-אפ שמגיע אצלנו לתהליך מאוד מאוד מתקדם, ואנחנו מבינים שאנחנו לא נמשיך איתו, והוא לא ייכנס לכוורת, אנחנו עוזרים לו, אנחנו מחברים אותו לגופי השקעה ולאנשים אחרים, שכן יכול להיות להם עניין, וכן הוא יכול להצליח, וההצלחה הזאת, אנחנו מרגישים שאנחנו חלק מזה, אנחנו מאמינים שזה גם יחזור. אז הסופר הזה של Open Innovation, לקבל ולשתף, ולתת, ואת יודעת, אם אתה אוהב אותו, תשחרר אותו, אנחנו מאוד מאמינים בדברים האלה, וזה בעצם מה שמאפיין את המודל שלנו, וכולנו בסוף רוצים להגיע לדבש, ולעזור לסטארט-אפים האלה, להתנהל בתוך העולם הכאוטי הזה. כמובן שמישהו שהוא סטארט-אפיסט בפעם שלישית, הוא כבר לא צריך את זה, אבל אז אנחנו גם רוצים אותו, כי אנחנו רוצים שהוא יעזור לנו ללמד את החברה האלה. כמו שאמרתי לך לפני כן, אני הולך לעשות פודקאסט, שאני הולך לקרוא לו How to Startup, ואני הולך להביא כאלה, שהם עשו את זה כמה וכמה פעמים, שהסבירו לחבר'ה איפה כדאי ללכת ומה צריך לעשות, וזה המודל המיוחד. ואנשים מאוד אוהבים את זה דרך אגב. כן, היום זה ממש מדבר. מנטורים ולעזור כמו שעזרו להם בשמחה. נכון. אז זה השקף האחרון שיש לי לספר, ואחרי זה מי שרוצה נפתח את זה לשיחה בכיף. זה החברה הראשונה שהשקענו בה, אנחנו קיימים, כמו שאמרתי, עשינו אירוע השקה לפני משהו כמו פחות מחודש, אירוע השקה רשמי. זה החברה הראשונה שהכנסנו, והיא... אחרי שחתמנו איתם, חודש אחרי מרק צוקרברג הודיע על המטאברס, והם פשוט מתלבשים על המטאברס ככפפה ליד, גל ואלמוג, שתי חבר'ה תותחים, שהולכים לעשות מהפכה בעולם הזה של היתוך מידע ושליטה, וחיבור של העולם הווירטואלי לעולם הפיזי, שליטה בכלים ובסנסורים, והיתוך של המידע ולהזריק אותו לתוך, עולם וירטואלי, ואז תחשבי שאת שמה עליך את המשקפי וירטואל ריאליטי, ואת מסתכלת ואת רואה את הקמפוס של קריית אונו, ופתאום כל מיני אינפוטים נכנסים מכל מיני סנסורים, ואת רואה אנשים הולכים, ואת רואה ושולטת בכל מיני אמצעים שם, ובעצם זה סביבה שהיא וירטואלית, אבל על ידי הזרקה של סנסורים מהעולם האמיתי, את מקבלת את המידע שאת צריכה, ואז אם ניקח את זה, נגיד, לערים חכמות, מישהו מתלונן שיש איזה חתול תקוע על עץ, ועכשיו נגיד שזה מה שמעניין עכשיו את העירייה ורוצים לפתור את האירוע הזה, אז היום
מתלוננים, מתקשרים ל-106, מישהו מסתכל, שולחים פקח, מגיע, אולי במצלמה, בחמל מסתכלים על איזה מצלמה. בעולם הזה של אלמוג וגל, אתה שם את המשקפי וירטואל ריאליטי, אתה רואה מיד את המקום, כל מיני סנסורים שנמצאים, יכול להיות גם רחפנים, יכול להיות גם דברים שנמצאים שם, נותנים לך מידע על הסיטואציה, אתה יודע לדבר עם מי שצריך לדבר, ואתה חלק מהסצנה, למרות שאתה נמצא בכלל באיזשהו מקום אחר. כלומר, זה גם חיבור של העולם האמיתי, העולם הווירטואלי, המטאברס, האבטאר, כל הדברים האלה שאנחנו רואים בסרטים, אז הם הולכים לעשות את זה הלכה למעשה, והשבוע פעם ראשונה שהם יצאו לשטח ושלטו ברחפן בעולם הווירטואלי, כלומר, אלמוג שם על עצמו, והוא לא מטיס רחפנים, אין לו שום הכשרה לדבר הזה, שם על עצמו משקפי וירטואל ריאליטי, והזיז בתוך העולם הווירטואלי רחפן, רק מה? רחפן היה לידינו ועשה את הדברים האלה בעולם האמיתי, שזה משהו אחר לגמרי, כלומר, זה לא רק הפעלה אינטואיטיבית של רחפן, אתה בכלל לא צריך לדעת שאתה מפעיל רחפן, אתה אומר לה, אתה מסתכל לצורך העניין על מה שאתה רוצה לראות, והרחפן כבר זז לשם. אז אנחנו מאמינים בהם מאוד, ואנחנו מאחלים להם באמת הרבה בהצלחה, וזה חבר'ה שהעיזו, והחליטו לעזוב מקומות עבודה בטוחים, בתעשיות שמשלמים הרבה כסף, האלה הם ה-24 טעמים של גלידה בוויבוס, whatever שקוראים להם, עזבו את כל הדברים האלה כדי להגשים את החלום שלהם, וכאלה חבר'ה אנחנו מחפשים, אנחנו רוצים לעודד אותם, ולאפשר להם להצליח. זהו, זה הסיפור שלי. וואו, מהמם, אתה מרגיש כאילו אתה גידלת אותם, כאילו הם הבנים שלך. זה ממש נכון, גם כשהייתי במשרד הביטחון, זה בדיוק המערכת יחסים, אמנם באופן רשמי זה מערכת יחסים של, לא יודע מה, ספק, לקוח, בעולם הזה של ההשקעות זה משקיע וחברה, אבל אין כזה דבר, בסוף זה השקעה באנשים, וזה פרמטר אולי הכי חשוב כשאנחנו באים לקבל את ההחלטה עם מי להתקדם הלאה, האנשים. כלומר, תמיד יש טכנולוגיה טובה, תמיד זה מתחיל בזרעון טוב, אבל אתה צריך לראות שאנשים יש להם את הפשן לדבר הזה, שבאמת בוער להם בעצמות לקחת את הרעיון, את הטכנולוגיה הזאת, ולעשות מזה מוצר עובד שגם שמישהו ירצה לקנות אותו, כי המחירות זה החלק הכי קשה. והדרך להביא את זה זה רק אם אתה מפתח את המערכת היחסים הזאת, וכן, זה סוג של משפחה, ואנחנו רוצים שהם יצליחו. בדיוק כמו שאנחנו רוצים שהילדים שלנו יצליחו, זה אותו דבר. וואו, מדהים. יש לנו פה את קירה, דרך אגב יש לה רקע ביטחוני, אז אתה רוצה לעצור שיתוף וניתן לכם קצת לדבר? מה שתגידי. אפשר עם השיתוף, היי, ערך טוב, נעים מאוד, סליחה. מה קורה קירה? בסדר, זה כבר במצב של פחות מצלמה, אבל התחברתי. אני צריכה לשלוח לה גם את הרקע הזה, שתרגיש שזה. תאמין לי, אם אני מוריד את הרקע, את לא רוצה לדעת מה יש. היא כבר העבירה מיטאפ, אל תדאג. כל מי שפה מעביר מיטאפ, אין לו ברירה. או שהעביר או שיעביר, אז היא כבר העבירה. מעולה. אז יש לך שאלות, קירה, את רוצה להגיד? אני לא יודע אם יש לי שאלות, אבל זה מרתק מאוד. כן, לגמרי, גם בגלל שאני חלקית בתחום, אני באה מתחום של קידום חברות ביטחוניות, בתחומים בינלאומיים, בעבר עבדתי עם חברות כמו רפאל, אלביט, וחברות נוספות. גם אני. נכון. כן, והיום אני עובדת בחברה שיש לה טכנולוגיה של חקלאות ימית, שזה כל מה שאמרת כל כך, כל כך רלוונטי, ונתת לי כל כך הרבה רעיונות, אז קודם כל תודה. בכיף. אני אתן קרדיט. רגע, לא הבנתי, מה דגים צריכים עכשיו רחפנים? ספרי קצת, מה עלה לך בראש? אוקיי, קודם כל זה מתקנים סגורים שמאפשרים לגדל דגים על יבשה, עם כל הנושא של צירקולציה של מים, וצריך המון שליטה על מתקנים כאלה, המון. וכמובן שזה גם נושא שהוא לא רק לבנות את המתקן עם כל הטכנולוגיה שתיתן את כל החיסכון במים והמחזור ופחות פליטת פחמן, כי זה גם כל הנושא של sustainability, זה צריך לעמוד בזה. ומצד שני, כמובן, בגלל שמדובר בדגים שזה מאוד מאוד עדין וצריך כל הזמן לשלוט בפרמטרים, אז חשוב הטכנולוגיה לגמרי פה לעזר, אז כן חייבים שליטה ובקרה. היום פחות יש לנו שימוש ברחפנים,
למעט אולי לצלם קצת את התהליכים והכל. אני לא יודעת, אני חייב להגיד שאני עוד לא יודעת אם הם ניסו את זה, אני מניחה שבהמשך גם זה יגיע, כל הנושא למשל של ההכלה, של כל מיני מדידה של פרמטרים, ונגיד היום אנחנו פתרנו את זה גם עם סוג של מציאות רבודה, במקום להכניס אנשים לביקור, במיוחד בתקופת קורונה, אז בנינו מעין סיור תלת מימד עם משקפי אוקולוס, שזה גם, זה לא ממש להיות שם פיזית, זה עדיין משהו שנבנה מראש, אבל יכול להיות שבהמשך זה מה שיקרה, כדי באמת, כל הנושא שבה הסקיוריטי מאוד חשוב. אולי? אני רוצה להגיד לך, טניה, שזה לא, הרחפנים זה לא הנקודה בכלל, הנקודה היא שזה שהוא סוג של רובוט, הרובוט יכול להיות תוכנה לגמרי, ואז נגיד זה מאוד מתחבר למה שהיא אומרת, היא צריכה לדאוג שלדגים לא יהיה חם ולא יהיה קר, ושיהיה מים נקיים ושיהיה אוכל והכל. אז איזה רובוט ינהל את זה, בן אדם לא יכול לנהל את זה. כשיש לך עכשיו חווה כזאת עם מאות טנקים כאלה, שאתה רוצה להכיל לא יודע מה, אז הסיפור הוא האוטונומיה, אוקיי? לא, ממש לא הרחפן. דרך אגב, גם יכול להיות רחפן תת-מימי, שהולך ומאכיל את הדגים הספציפיים שלא אכלו, כי הם לא היו מספיק חזקים, או סתם אני אומר, מפנה את אלה שמתו וצריך לסלק אותם כדי שלא יודע מה יהיה במים. זה לא עולם תוכן שלי, אבל אני יכול לתת כמה וכמה רעיונות. נכונים, כן, לגמרי. ואז אתה צריך שהרובוט הזה ישחה בתוך הטנק, ידע להגיד שהדג הזה כבר לא איתנו וחייבים להוציא אותו, אולי זה לא דג, אולי זה חתול שעכשיו מתחיל לטחון את כל הדגים, סתם אני אומר. אז כלומר, יש דברים שאפשר לתת לרובוטים לעשות, שיכולים לעזור בלהגדיל את הכושר ייצור ואת כל מה שקשור. משתמשים בכל מיני חיישנים, כמו למשל IoT, ודרך אגב, AI לגמרי בתוך העניין, וממש קראתי איזושהי כתבה, לא אפרט מה קורה אצלנו, אבל איזושהי כתבה אצל חברה אחרת, שזה מאוד מאוד מעניין, שהם יצאו מאיזושהי תוכנת AI שהיא מזהה את הדגים, כן. אז זה מאפשר, המטרה היא בסופו של דבר, שזה גם הדג יהיה... נכון. שיהיה לו איזה וולפר, שהוא יגדל כמו שצריך, וגם יגיע למשקל כמו שצריך. ואז ממש התוכנה הזאת יודעת למיין את הדגים האלה, לזהות אותם, ואז בהתאם לזה, לתת פקודה נקרא לזה, מה לעשות. כן, זה מאוד מרתק, ואני... תקשיבי, קירה, מדיאודורנט בריח טונה עד למה שסיפרת עכשיו, עבר דרך ארוכה. היינו צריכים בקורס של מיתוג להוציא קמפיין לדיאודורנט בריח טונה, והיו לנו הרבה רעיונות יצירתיים, אבל מה שאתם מספרים עכשיו זה נשמע לי כאילו בדע בניוני, אבל מצד שני זה... זה קיים, אני חושבת שבסופו של דבר, כל הטכנולוגיות האלה, כמו שאנחנו עוברים היום, אנחנו כבר שם בסוג של גלובליזציה, באופן כללי, כן, בין היתר בזכות הטכנולוגיה, אבל אני מניחה שבסופו של דבר תהיה איזושהי גלובליזציה גם במעין סמארט סיטי, אני לא יודעת אם אחד, אבל משהו הרבה יותר גלובלי, וכל הדברים האלה, גם הייצור הזה של בעצם sustainable, כן, לעתיד, שנועד בעצם להכיל אנשים, עם, לא משנה אם זה דגים או בשר, כן? וכל זה, כן, המטרה היא שזה יהיה עם כמה שיותר אוטומציה, עם כמה שפחות מגע אדם, גם כדי לא להכניס כל מיני חיידקים, וגם יש הוצאות ייצור, כן? שכמה שפחות אנשים משתתפים בזה יותר טוב. כן, ולדעתי, בסופו של דבר, זה יתחבר לאיזושהי, אולי מטאברס, אולי זה יהיה חלק ממטאברס בהמשך, חלק מכן, מאיזושהי אישות אחת, שתפעיל, לא יודעת, את המתקן של הדגים, או את החפנים, ובהתאם למה שצריך. אני רק תוהה איך נעשה ספורט. זה מדהיג אותי מאוד, כי במטאברס... לא צריך ספורט, אנחנו נאכל דגים, אז אנחנו נהיה בריאים, לא צריך ספורט. אני אדאג לזה, כן. לא, זה רצה. יזיז אותנו משהו, לא יודעת. אבל כן, זה מרתק מאוד, ונתת לי הרבה נקודות למחשבה, אני מאוד... תודה רבה. אתה רואה, מנחם, ותאר לעצמך מה יקרה, כשכל אחד יצפה בזה, כמה רעיונות יצוצו בזכות מה שדיברת. האמת היא, אני גם כן רשמתי לעצמי, סרוויס חדש, דרון איזה סרוויס. כן. לא ידעתי דבר כזה. תראה, אמצאנו.
המצאנו, ולמה שלא יהיה עכשיו? נכון. אז תודה רבה לך מנחם, אנחנו חייבים לשחרר אותו כי יש לו עוד פגישה, ואני ממש ממש מודה לך שבאת, שהקדשת לנו זמן, אתה מאוד עסוק, אני יודעת, חיזרתי אחריך הרבה זמן, אבל היה שווה, תודה. ובאמת שיהיה המון בהצלחה, אתה עושה דבר נפלא, תודה רבה. זה מה שסטארטאפיסטים צריכים. יופי, חבר'ה, בואו במוניכם. בפעם הבאה שאתה עושה מסיבה, אתה מזמין אותנו, ושתדע בסוף החודש אנחנו עושים יום הולדת לאונוטוק, הוא בן שנה, אנחנו מזמינים אותך לחגוג יום הולדת של התינוק הזה, וניפגש שוב. מצוין, אני אבוא. תודה רבה. ואני אשמח להתכונים גם, טניה, תקשרי בינינו, כי אני ממש... אני עכשיו מקשרת ביניכם. אין לי רעיונות לאיזה שם רחפנים, מצטערת. לא, אנחנו לא מחפשים רחפנים, זה הראש של זה. לא רחפנים. לא, לא. את רחפנים, אבל יכול להיות שאחרי הדאודורנט בריח טונה, אני אחשוב על משהו. אני בטוחה שתמציא פתרון לחבר בין שניהם. אז יאללה, לילה טוב לכולם, ותודה רבה מנחם. תודה רבה. ביי. בהצלחה. תודה.